פה זה כמו שהיום בדרום עם הקסאם, כיוון שאצלם יש פור, הם קודם שומעים אזעקה ואחר כך בום, אצלנו שומעים בום ואחר חמש שניות אזעקה. שבדרך כלל הנושא של ההתראה פה זה כמו שהיום בדרום עם הקסאם, כיוון שאצלם יש פור, הם קודם שומעים אזעקה ואחר כך בום, אצלנו שומעים בום ואחר חמש שניות אזעקה. הנושא של ההתראה פה זה כמו שהיום בדרום עם הקסאם, כיוון שאצלם יש